מחדש את ביטוח הרכב שלך החודש? קבל עכשיו באפניקס זהיר עד 30% הנחה. כן, עד 30% הנחה בביטוח המקיף. שאל את סוכן הביטוח שלך על אפניקס זהיר, או חייג כוכבי 9870, כוכבי 9870. אתה ממילא חייב ביטוח, אז תבדוק אותנו לפני שאתה מחדש. אפניקס, חברה לביטוח בע"מ, בהתאם לתנאי הפוליסה וסייגיה.